נחמן שי. מאיר בנט. מי מגיע? אני. אורי אורבך. ספי ריבלין. זה הפסטיבל של המדינה של התקשורת. משהו גדול. ממתג את המכללה. צבעוני. זה אולי תעשייה של סטודנטים כאן. מדהים. שורר מסך אגדי. שמכניס חיים למכללה. המכללה עפה פה באוויר, אנשים כבר מדברים. באילת אנשים נוסעים בלבן. והפסטיבל הזה שוברים דברים, לא מסכים, שוברים את המסכים. אני לא מפספסת את היום הזה. משהו מוצלח. איפה אני ב-20 למאי? איפה כל הטלוויזיה בארץ ב-20 למאי? כמו אצלכם. יהיו שם אנשים מדהימים. ספי ריבלין מגיע לכאן. דן שילון, מאחד את המעגל. חיים אתגר. שרון אלכסנדר, השחקן. אדם שוב. ניב רסקין. נודד מנשה. ספי ריבלין מקבל פרס. ארז טל. רב קוטנר. דן אלתרמן. הוא לא הבן של וגם לא הנכד של. יאיר גרבול. נחמן שי, הוא יכול להגיד נחל צבע? רן תלם. רן תלם. מגע אמיתי באמת עם אנשים מהשטח. כל הטלנטים. שמה לפי דעתי הכי מכובדת והכי מרתקת שיש. איפה אתם ב-20 למאי? ושובר מסך. שובר מסך. שובר מסך. אני כולי ממתינה בציפייה רבה ל-20 למאי. אפשר גם מגיז על הפסטיבל שלנו.